טוב, אז מי שהבין, הבין, ומי שלא, אנחנו ננסה לעשות קצת סדר. אנחנו בעצם החלטנו לקחת את כל הנושא של עיר חכמה, ולקחת איזשהו נדבך במה שקורה ומה שמתקיים בערים חכמות, ולטפל באיזשהו נושא של כל הנושא של פינוי זבל, השפעה. זה הגיע תוך כדי ריסטרוט שככה התחלנו לעשות ואמרנו איזה נושאים מעניינים אותנו. שלושתנו, בעתנו, מגיעים מעולם ה-BI ורצינו לקחת דווקא יכולות וכלים ודברים שלאו דווקא אנחנו עושים ביום יום ולהתמודד איתם. והנושא הזה ממש עלה מככה איזשהו צורך אישי או רצון ככה של אנשים שאמרו, וואו, כל פעם המשאית זבל הזאת חוסמת אותי וכל מיני כאלה, והפחד אני יודע שבכלל לא היה מלא ודברים מהסוג הזה. ואז אמרנו, אוקיי, איך משלבים את הדבר הזה? ואמרנו, אוקיי, אנחנו נרצה לעשות איזשהו פרויקט שלוקח או מדמה פעילות של IoT. IoT, למי שככה זה, זה בעצם איזשהו רכיב חכם, רכיב טיפש שיושב על עצמים, ומביא את הלואו-טק והופך אותו להייטק, על ידי זה שהוא בעצם משדר לנו כל מיני פולסים, איבנטים שלמדנו להשתמש בכל מיני כלים שיודעים להתמודד איתם, הוא משדר לנו בעצם פולסים, על סמך איזשהו פרמטר שהוא יודע לבצע. אז מה שאנחנו חיפשנו קצת ובדקנו, ראינו שיש בעצם IoT בשוק שמדבר על כל נושא של נפח, הוא בעצם בודק ויכול להחזיר לנו כל פעם תוצאה של מה הנפח שיש באיזשהו חלל. אז החלטנו בעצם ללכת ולנסות לייצר איזשהו פתרון שדוגם בכל X זמן נתון, כמה דרך בפעם האחרונה? כל 5 דקות במקרה שלנו, חיישן קטן, תכף תראו גם, יש את התמונה? יש לנו גם איזושהי תמונה שממש איך נראה חיישן כזה, שאפשר לחבר אותו על הפחים שיש לנו לכל אחד בבית, פחי הזבל, וכל 5 דקות מתקבל איזשהו איבנט שבעצם מגדיר מה המצב הנפח של הפח. ובעצם אנחנו משנים את סדרי הפעילות והופכים את העבודה הזו של פינוי זבל בתוך העיר שלנו לקצת יותר חכמה, בעצם מונחת ביקושים ולא מונחת איזשהו סקדג'ולינג, איזשהו טיים, פעם ביום, פעם ביומיים, כזה, אלא רק מתי שצריך ולאן שצריך, המשאית יכולה לגשת. לא צריך להכביר במילים, זה גם מייצר אופטימיזציה של הפעילות של אותה חברה, זה מייצר אינסנטיב בעצם, אפרופו הביזנס, היא באה ואומרת, אני רוצה ללכת רק לפחים הרלוונטיים, מעבר לזה היא אומרת לעצמה, אני רוצה גם להשקיע הרבה פחות תשומות, הרבה פחות משאבים, אז דלק וכל מה שקשור בזה, וזה גם, דבר על זה בהמשך, איך אפשר לקחת את הנקסט סטפ של הדבר הזה, והדבר השלישי, איך אני בעצם מייצר את המסלול הנכון, המסלול בעצם המהיר, מדויק לכל מסעית שנמצאת אצלי בשימוש, וזה בעצם מה שבאנו לפעול. אתה נגיע לי רגע. בואו נחליף. קצת קפצתי, אז באמת פה מנינו בעצם איך זה בא לידי ביטוי בכלל בעולם ומה קורה היום ואיך אנחנו הופכים בעצם לואו-טק להייטק. איך זה בעצם קורה? אז כמו שאתם רואים, יש איזשהו חיישן שעומד בקצה העליון של הפח, שמשדר כל מיני פולסים, ועל סמך כל מיני חוקיות, אנחנו יודעים להגיד אם הפח הזה נמצא בשימוש או לא בשימוש, אנחנו מקבלים כל מיני קריאות שחוזרות על עצמם, והן נראות לנו להגיונות, יכולים להגדיר אותו כפח תקול, אם הקריאות הן קריאות סדירות, ואנחנו רואים שינויים בקצב של הנפח, והשינויים בנפח, אנחנו יודעים להגדיר שהפח הזה תקין, ואז כאשר הוא מגיע לנפח מסוים, אנחנו יודעים שהוא עומד בעצם בקטגוריה של פחים שנדרשים לפינוי, ובעצם על ידי זה אנחנו הופכים את זה בעצם ליותר חכם, על בסיס ביקושים ולא על בסיס בעצם זמנים, לוחות זמנים. הכלים שבחרנו להשתמש בהם, בעיקר מגיעים מעולמות שאנחנו דווקא פחות התנסינו ורצינו גם להרחיב כמה שיותר, אז אנחנו נראה פה Amazon RDS, שאנחנו בעצם עבדנו עם MySQL עליו, המכונה שלנו היא המכונה בגוגל, השתמשנו ב-API של גוגל מפ, פייתון, קפקא, נייפאי לביצוע ETL בזמן אמת, S3 על מנת לבצע גם איזשהו ארכייב של כל הדאטה וניתוחי עומק קצת יותר ככה טרנדים וכל מה שקשור בזה, שאפשר בעצם לחברה להתייעל ולעשות אופטימיזציה לפעילות שלה, וגם לצורכי ארכיון. אופן סרצ' וקיבנה,
על ידי הצורך בעצם להזרים את הנתונים בנתונים יומיים בזמן אמת, ולהציג איזשהו סטטוס, אם זה לנהגי מסעיות או לפני הזבל, ובכלל לחדר הבקרה, איזה פחים נדרשים, לא נדרשים לפעילות. השתמשנו על מנת להציג נתונים שהם יותר רוחביים וניתוחים, אז גם אמרנו את אתנה וכל מה שקשור ב-S3 ופרטישנים וכל מה שלמדנו, וגם בכלי הנגשה שהשתמשנו בפאור BI במקרה. קצת על הארכיטקטורה, אז בעצם לא באמת יש לנו רכיבי IoT, אז מה שעשינו בעצם זה דימינו באמצעות גנרטורים בפייתון רכיבי IoT. תכף נוי גם נדבר על האתגרים, על כל מה שזה, אז אחד האתגרים המשמעותיים שעבורנו זה דווקא פה, בעצם לדמות איזושהי פעילות שהיא הגיונית עבור כל IoT, כאשר התמקדנו בשני סנסורים משמעותיים. אחד זה בעצם סנסור של המסעית, איפה היא נמצאת בכל רגע נתון, מה המסלול שהיא צריכה לעשות ברמה יומית, והפחים עצמם שצריכים לשדר בכל איקס זמן, במקרה שלנו זה 5 דקות, סטטוס בעצם איפה הם ומה הם נמצאים, מה הם עושים. ב-API של גוגל מפ השתמשנו כדי לג'נרט ובעצם לתת נקודות ציון גם לפחים שלנו מבחינת לוקיישן, וגם כדי לבנות למסעית המסלול הנכון. עזרנו את הדאטה דרך קפקא ובאמצעות 3 טופיקים, נכון? אחד למסעיות, ל-IoT של המסעיות, אחד ל-IoT של הפחים, ואחד שבעצם מזרים את הדאטה ל-S3 עם פרטישן של year, month ו-day. כמו שראיתם גם בסרטון, היה לנו קטע עם הטראק שהוא קצת יותר איטי, העדפנו להשאיר את זה ככה על אף שאפשר אולי לשפר את זה, כי בעצם מה שקורה זה איזשהו פרוסס של לאו דווקא ירוץ ברמה יומית, אבל הוא כן יחסן את כל המידע, זאת אומרת פה יושב למעשה כל המידע כולל היסטוריה, ופה אנחנו מזרימים את המידע ongoing באמצעות ETL או 3, נכון? 3 פייפלנים, או איך קוראים לזה? לא, ב-Nifi? שלושה פייפלנים שמזרימים את הדאטה, אחד בעצם מנתוני המסעיות, אחד בסטטוס של הפחים, ואחד נקודות ציון וכל מה שקשור בלוקיישנים. בעזרת הנייפל בעצם בנינו תהליכים שמושכים את הדאטה לאלסטיק סרצ'. השתמשנו גם בדאטאבייס רלציוני כדי להחזיק על כל פח את הנקודות ציון מראש. הבנו שפשוט יהיה יותר נכון לסמן כל פח במיקום, כי היו לנו שם כל מיני אתגרים טכנולוגיים, כל מיני דברים שהתמודדנו איתם, אז עשינו איזושהי פעולה שבעצם שמרה את הציוד קצה שלנו באיזשהו דאטאבייס רלציוני, ככה ידענו להגיד כמה פחים יש לנו, איזה דברים יש לנו, ולהלביש עליהם באמצעות ה-API את המיקומים והכל. באלסטיק אנחנו מזרימים בעצם נתונים ברמה יומית, ובקיבלנו ממחישים. אתנה מאפשר לנו גם לנתח ניתוחי עומק לאנליסטים שיכולים ממש לתשל את הדאטה מעל S3, ו-Power BI שנותן איזושהי תצוגה ויזואלית של כל התהליך הזה. מה חסר לנו? אני ארחיב על הגנרטורים שהיינו צריכים בעצם ממש לדמות החוקיות, ו רוב העבודה שלנו הלכה ביצירת הגנרטורים, היינו צריכים לייצר את המסעיות, שהמסעיות יגיעו לאותם פחים, יפנו אותם וגם ירוקנו. רצינו לדמות את המסלול של המסעית באמת, ורוב העבודה שלנו התמקדה באמת ביצירה של הגנרטורים. החוקיות אומר... כן, ויש עוד מה לשפר. זה אומר שאם אני יוצא לאיזשהו קו, ועוד לפני בכלל הגנרטורים, לייצר עכשיו קובץ עם רשימת רחובות, לג'נרט הרחובות לפי מספרים, יש עניין של זוגי איזוגי, מסעית לא תלך גם לזוגי וגם לאיזוגי. לקחנו את זה גם בחשבון. איך אתה מדהים את הארגי? מה אתה אומר? איך אתה מדהים את הארגי? זה גם קיים נגד גניבות ודברים כאלה, אבל זה אתגר תמיד שהוא לא טריקי.
כי גם אתה, כשאתה חושב שעכשיו, נגיד מה שאתה אמרת פה, יש לך רחוב, שני פחים מתוך 10 מלאים ושמונה לא מלאים. נכון. אז הוא עובר שם? לא. יש לו הגדרה שאנחנו נותנים. אז זו שאלה, זה אחד האתגרים המשמעותיים, כי תמיד אפשר את הנתיב עצמו לשכלל עוד ועוד ועוד, זה כאילו איזשהו... אני אשאל אותך שאלה אחרת, אתה שולח כל יום 10 מסעיות, אבל אתה רואה באותו רחוב לא 10 מסעיות, אתה רואה באותו רחוב זה לא בדיוק מלא, אתה יכול אולי לצמצם לשבע, וחסכת עבודה של 3 מסעיות גם. כן, אני חשבתי, אמרתי, אם יש רחוב ויש נגיד שתי פחים מפוצצים ושמונה לא, אז כאילו אתה כבר ברחוב, אז הוא ייקח את הפחים המלאים, הוא לא ייכנס לרחוב בכלל, או שתעשה את הפקק יותר איתי בבוקר. במקרה הנוכחי הוא כן ייגש, אבל זה שאלה. כן, זה שאלה, אני אגיד שוב פעם. במקרה הנוכחי הוא כן ייגש, אבל במציאות הוא... אתה צודק. כן, אבל ההגדרות שלהם. אבל IoT זה נושא סופר מעניין, גם אותנו... עוד חלק ממשהו יחסית מורכב שאלנו בגנרטורים, אנחנו נותנים פולסים כל 5 דקות, מהלך היום אנשים באים וזורקים לתוך הפח, אנחנו צריכים את החוקיות שהווליום תמיד יקטן, ומתי שהוא יתאפס ויגיע לעצמו, שבאו לאסוף אותו, אז גם היינו צריכים לעמוד על הפולסים באמת שיהיו הגיוניים. וכשמורכים את הפח, מה הסיכוי שהנטשה נשאר עליו? אז לזה אמרנו שאם יהיה לנו, זאת אומרת, אנחנו צריכים לבנות איזשהו תהליך נוסף, אולי בנקסט לבל, שבעצם מזהה פעמים שהקריאות כבר לא הגיוניות, איזשהו פאטרן שהוא כאילו אומר, אוקיי, שלחו לי, הוא שלח לי הרבה ונדליזם או דברים כאלה ששלפו אותו, תלשו אותו, שלח לי כל מיני אירועים שהם לא הגיוניים, צריך ללכת לשלוח איזה נדד שירות או משהו. אני נכנס לבעיות פיסקליות. זה קשה, כן. הייתי פעם אחת מעורב, עשו חנות בגדים, שמו חיישנים, כלומר, הם מדפיסים את הבגד, כל בגד מגיע כבר עם טאג, כמו שאתה לא רואה אותו, הוא כלום, ממש כלום, ואז מפזרים לך בעצם קולטים על התקרה של החנות בעצם, ועכשיו אתה מקבל פולס ומקבל חזרה, מקבל פולס, מקבל חזרה, ואתה צריך להגיד לי איפה נמצא כל בגד. וואו. תבין, זה לפי הזמן שלוקח לו לחזור, אלף ואחד דברים, ואם אתה תגיר גבס, אתה תגיר גבס, עוצר את זה ככה, בגלל זה בעיות פיסקליות, זה מה שנקרא סיוט יכול להיות. אבל הכיוון שלכם הוא מאוד מעניין, כי איך שאמרתם IoT, אני כאילו אמרתי רגע מה יש פה, כי IoT זה היום בכל החקלאות, תעשייה, בכל מקום יש לנו. דרך אגב, אחרי שחשבנו על הרעיון הזה, גילינו גם שמיכל, שיש בו עיריות שם... יש בו חלק בוטלוויזיה, כן? לא נעשה את הכל. אז לא נעשה את זה. ומשל אמר שזה כאילו, אפרופו נפח, זה יכול להתאים למלא דברים, זה יכול להתאים לשינוע של מחליות, של סחורות, של דברים שכאילו, כל מיני דברים מעניינים נוספים, שאולי לאו דווקא יש, אבל אפשר לעשות התאמות ש... אבל יזמים, אבל זה ביבת אומר, אז אפילו המשקיעים... זה יקנה אותה, אבל צריך לראות... כן, או אין ג'ל יבוא יגיד, וואי, אין את זה אתר ראשון, אז אני אקח את זה, זה אפור. אם אין את זה, אז הם יגידו לעצמם, אם אף אחד לא עשה את זה, אני אבין בזה מה. אתה יודע שאני תמיד רוצה שפייסבוק ולא, יש לכם יותר גדולה. אז כאילו, אם אתה אומר שאין את זה, אז ישר מוריד להם והם יגידו, אה, רגע, אוקיי. אני חושב שעוד דברים שהתמודדנו עם הנייפה, וזרמנו מלא דאטה בדרך הקפקה, ולא הבנו למה אנחנו עושים שינויים על הדרך, ואנחנו לא רואים את השינויים בגלל שהכל מחכה לנו בצוררים. אז זה גם איזה שדברים שלמדנו על הדרך כזה, בעיקר עם העבודה עם נייפי והקפקה שעוד לא עוד הכנסנו חוץ מהשיעורים פה. אחד, אני יכול להגיד שלקחנו את עצמנו לכל מיני נקודות ודברים שכאילו, אנחנו לא דווקא רגילים להתרגל איתם ביום ביום, לקבל נתון שהוא נתון בג'ייסון ולפרסר אותו ולהצליח לעשות את זה בריל טיים ולעשות כמה פעולות או לייצר עליו איזושהי אנליטיקה פה עם איזשהו קווירי מסוים, זה משהו שכאילו היה מאתגר, אבל שם כיוונו. כאן ניתן לראות את כל ה... זאת אומרת, את הדימים ואת הפעילות ה-IoT, זאת פעילות הפקטית למעשה, ואיך אנחנו צוברים את כל המידע ב-S3, ואחר כך יכולים לתשאל אותו בעתינה.
זה בעצם הדשבורד שבנינו בקיבנה שמאפשר, מסתכל, אמור להסתכל ברמה יומית ומאפשר בעצם לנהג ולחדר הבקרה לראות בעצם אם יש פחים חדשים ויש דברים שבעצם נדלקו. לא אמרתי אולי בהתחלה, אבל מה שעשינו זה התמקדנו בתל אביב, כי הבנו שבעצם כדי רק למפות את כל מדינת ישראל עם כל הכתובות ולתת לכל כתובת את הלוקיישן ואת הלטיטיוד והלונגיטיוד, זה תהליך שצריך לרוץ המון זמן, וגם פייתון וגם כלים אחרים לקח להם לא מעט זמן, אז התמקדנו בעיר ספציפית. מה המשמעות של זה, של הנקודות, זה העומס כאילו בפח בעצם? אפשר לראות גם פה, זה בעצם איזה פחים? מיידי, נכון. איזה פח מלא למעשה? לא, אתה יכול לראות דווקא שם, רואים את זה יפה בעומק. איזה פחים מלאים, מה נדרשים לאיסוף מיידי, מה כמעט מלאים, בעצם מה שעשינו זה קבענו איזשהו טווחים בתוך ה-IoT ברגע שהוא מגיע, אז אמרנו... זה סף. כן. אנחנו בעצם התחלנו מהסוף, אמרנו פח מלא הוא 100%, ואז ככל שהוא מתמלא יורדים האחוזים, אז ככל שיש לו בעצם, הוא בנפח מספיק גבוה, אנחנו כבר מסווגים אותו, וכל הזמן יש פולסים שמשנים לו את הסיווג, אנחנו מסתכלים בעצם ברמה יומית על הסיווג האחרון שלו, אנחנו יודעים להגיד איפה אנחנו רוצים למקם אותה, אז אולי זה עונה גם על השאלה שלך, אם אנחנו יכולים, אם יש 8 פחים ברחוב, אבל מתוכם יש עוד כמה שהם, נגיד, קרובים לה, אז כן שווה לי לשלוח, אבל זה אולי next step כזה. אתה יודע, אופטימיזציה שזה פרויקט... ברור, ברור, לא, סתם עכשיו חשבתי תוך כדי תורה שאמרת. לעשות איזו אופטימיזציה של המשאיות... כן, לא. אני אגיד כרגע לגבי איך המשאית בעצם יוצאת לדרך ויוצאת לאסוף, אז הגנרטור בעצם לוקח את מספר המשאיות שיש לי, מחלק בלוקיישנס, ואז מחלק לפי אזורים את הכמות. עכשיו, את השאילתה של איזה פחים הוא צריך ללכת לאסוף, אנחנו ניקח לפי הגרופינג שחילקנו פה, של משהו באמת נדרש לאסוף. ואז בעצם המשאית תקבל את הקו חלוקה שמותם לה. השאלה יכול להיות שאחד יבוא יקבל 100 נקודות והשני יבוא לא. יקבל 4? אני לוקח, בגלל זה אני בהתחלה מחלק השאלה... את זה, את המספר המשאיות ומספר הלוקיישנס, ואז אני מחלק שווה בשווה. זה גם יותר מורכב, כי נגיד ניסינו לחשוב רגע, יש משאית שהיא מלאה, אבל בהם כאילו עובדים על נפח, ויש משאיות היום גם שקראנו קצת שהם צופים. מקפצות, הן דוחסות, ואז יכול להיות שמאה פחים, וזה כבר שאלה אחרת, כי זה אולי IoT אחר, או זה משהו אחר שכאילו ילמד מה צריך לעשות, יש פה כאילו אתגרים, יש פה אתגרים, מבחינת מה ה-next step, אם אנחנו מדברים על זה, ה-next step שחשבנו עליהם, או שלא הספקנו למעשה, אולי תחזור לארכיטקטורה, אז למעשה היום כל התהליך הזה עובד עם טריגרים בעצם עצמאיים, אז אחד הדברים שהיינו שמחים להוסיף כבר בזמן הקרוב זה בעצם Airflow, שינהל את כל הדבר הזה, כי למעשה היום ה-IoT ישדר, עובד כרגע מול פייתון, וברגע שאנחנו מפעילים את הפרודיוסרים ואת הקונסיומרים, אז הכל בעצם עובד. מבחינת Nifi, אז אנחנו עובדים בעיקר מזרימים שם ב-real-time, אז זה יכול לעבוד, אבל כן היינו רוצים, יש יכולת של שליטה, עצירה, הפעלה של כל אחד מהפייפלנים, וכן הלאה גם כל הנושא של האינדקסים והאינדסיס בתוך האלסטיק, אז זה הדבר הבא, מבחינת Power BI, אז מהאתגרים שהיינו צריכים בעצם לשלב בין עננים ודברים מהסוג הזה, אז היינו צריכים בעצם להתקין איזשהם דרייברים במכונה שבעצם מחזיקה את ה-Power BI כדי שיתחבר לאתינה. אתגרים נוספים שהיו לנו חוץ מה-IoT שהם היו קור, הגנרטורים, אני חושב שגם באלסטיק, למדנו לא מעט, כי זה עולם תוכן שפחות יצא לנו לגעת בו, אלסטיק וקיבנה שהוא מאתגר בפני עצמו. בעצם אני רואה שאתם עובדים גם עם נייפיי וגם עם ספארק סטרימינג. השאלה היא, למה גם זה וגם זה? לא עובדים איתו, שכחנו להוריד את זה. עכשיו זהו, אנחנו לא עובדים, אנחנו עובדים עם פייתון ולא עם ספארק סטרימינג, החשיבה הראשונית הייתה כן לעשות שימוש בזה. ברגע שהבנו שהפייתון מספיק ל-IoT וגם ההזרמה מתבצעת ואין שום בעיה בתוך הפרודיוסר למעשה,
אז זה פשוט זרם לקפקא. נייפה היא שם כי אם לומר את האמת, אנחנו רצינו מאוד להרחיב את הכלים ולעשות שימושים, וזו הסיבה שגם כאילו נייפה היא נמצא שם, אני מניח שיכול להיות שגם את זה יכולנו אולי להתגבר, או כן אולי להשתמש בספארק סטרימינג, או להמשיך עם... אני חושב בעיקר, אבל חשבנו על ההתנסות בכלים שעוד לא נגענו, ורצינו לזרוק את עצמנו למקומות שאנחנו מכירים. אנחנו עושים ב-AI, כמובן שב-AI בכלל עובדים באלה דאטה, ואנחנו עושים פתרונות ב-AI לרוב מבוססי השום. אז למעשה... גם פה בהיבט הזה התגרנו את עצמנו, כי הלכנו לאיזשהו ענן חדש שאנחנו ככה לומדים ומתנסים וכל הזמן עושים פרויקטים גם, ואמרנו אנחנו רוצים להמשיך גם את זה. ומבחינת נייפה, איזה טרנספורמציות עשיתם שם? סבור לשקר. עשינו, רוצה לדבר על זה? מבחינת טרנספורמציות, רק היינו צריכים להשתמש להעביר לאפליקיישן ג'ייסון, אז השתמשנו דרך ה-Update Attributes, שאיך קוראים לפונקציה הזאת? MindType, כן. וואי, היה לנו קושי באמת להבין איך אנחנו מצליחים להביא את זה ג'ייסון, למרות שהקובץ מגיע כג'ייסון, פשוט זה לא ידע לזהות אותו, והיינו צריכים גם להתמודד עם האתגר הזה. וזהו, קלסיפיקציה בקווירי רקורד, זה קלסיפיקציה בעצם לפחים עצמם, זאת אומרת באיזה סטאטוס הם נמצאים. תמשיך את הפרויקט שלכם, אתם יצאו את הבסיס כבר. עכשיו ללוח ואז... אתם באים עם בואים, אתם מכירים? לא, כשצילנו בשאלה. אנחנו מצילנו. אנחנו... זהו, אני לא יודעת לפעמים את הנתניה. אנחנו לא משכם. כן. אבל גם בנייפה היה נגיד אתגרים כמו שטיים זה מילה שמורה ואז אתה לא יכול לעשות לך קווירים עם טיים וכל מיני דברים שהתבחבחנו איתם כאילו ולמדנו את הכלי הרבה יותר טוב, אבל אני לא פה מצא פה טוב לנייפה.